מחכים ליום שבת. כתבה ריקי זקן. ליום שבת נחכה במשך 6 ימים. נצייר, נבנה, נקשיב לסיפורים. ליום שבת נחכה, נספור את הימים. ראשון, אחד, שני, שני. גזרנו והדבקנו, בבובות טיפלנו, הרגענו והרדמנו, שרנו שירים. כך חלפו גם שני ושלישי. ברביעי נו כבר שאלנו, מתי שבת? שאלנו ושאלנו, ורביעי נגמר. הגיע מחר, זה היום החמישי כבר. יום של חול, כמו כל השאר, מטייל ושר. זהו יום נוסף ליצירה, כי מחר אין זמן. מחר יום שישי ומתכוננים לקבלת השבת. שישה ימים רצים, ליום שבת מחכים. לזכור הקודש, להבדיל ימי החול משבת מבורכת. נאסוף כוחות, לשוב ולספור. כי אחרי שבת שוב מגיע יום ראשון.